שלום, ברוכים השבים אל השיעור החמישי והאחרון בקורס גלגול נשמות מי הייתי פעם. אני רוצה להתייחס היום לטכניקות של שחזור גלגולים ולהסביר קצת איך אנחנו לומדים או מתפתחים בתחום הזה של הבנת הגלגולים הקודמים שלנו. אני מלמד את הנושא של שחזור גלגולים כבר בסביבות 15 שנים. עברו, אני חושב, אלפי אנשים בתקופה הזאת, קורסים שהנחיתי וקורסים שהנחו מורים נוספים במכללה ללימודים רוחניים שאותה אני מנהל. מה שאנחנו בדרך כלל מלמדים זה איזשהו תהליך הדרגתי של חיבור לגלגולים קודמים. בדרך כלל קשה מאוד לזרוק למים. אני מאמין שהדרך הנכונה ללמד כל נושא שהוא, ובמיוחד נושאים רוחניים, זה בצורה הדרגתית. ככה שבדרך כלל השלב הראשון בחיבור לגלגול קודם הוא ללמוד לעשות הרפאיה עמוקה. המשמעות של ההרפאיה, דיברתי עליה בשיעור שלישי, זה היכולת שלנו להרגיע לא רק את הגוף הפיזי, אלא גם את הנפש, גם את החלק החושב, את החלק המרגיש. בעצם אנחנו מביאים את המודע שלנו למצב של הרפאיה, על ידי הרפאיה של הגוף הפיזי. באופן הזה נסללת לנו דרך אל הלא מודע, אל אותו חלק עמוק בנו שבו מצויים זיכרונות מגלגולים קודמים. באמצעות השימוש בדמיון מודרך, אנחנו מביאים את המטופל להיזכר במי הוא היה בגלגול קודם. אנחנו נעזרים בתהליך הזה במדריך שאנחנו מתייחסים אליו בתור המדריך הרוחני. המדריך הרוחני זה ישות שמלווה אותנו לאורך חיינו, מן המימד הרוחני, ודואגת שנממש את השיעורים שלנו ואת הקרמה שקבענו לעצמנו. אני קצת התייחסתי לנושא של קרמה ושיעורים בשיעור השני, ולא התייחסתי באמת לאיך אנחנו מממשים את הקרמה, כלומר, איך אנחנו יודעים מה אנחנו אמורים לעשות. המדריך הרוחני שלנו היא ישות שמלווה אותנו לאורך כל חיינו מן הממד הרוחני, ודואגת שנממש את השיעורים שלנו. כלומר, שנפגוש את האנשים שאנחנו אמורים לפגוש, שנגיע למקומות שאנחנו אמורים להגיע, ונעבור בסופו של דבר את השיעורים שהנשמה שלנו בחרה לעצמה לפני הלידה. אז השלב הראשון הוא ליצור את הקשר עם המדריך הרוחני באמצעות ההרפאיה העמוקה ושימוש בדמיון מודרך, ולבקש את עזרתו בבירור הנושא שאותו אנחנו רוצים לקדם או לפתור. בשיעור הקודם דיברתי קצת על הנושאים שניתן לטפל בהם ולפתור אותם במקרים רבים באמצעות שחזור גלגולים. אנחנו מציגים את הבעיה או את הנושא שאנחנו רוצים לעבוד עליו למדריך, והמדריך בעצם לוקח אותנו אל המסע, אל תוך הגלגול הקודם. הזכרתי את היכל הזיכרונות. היכל הזיכרונות זה המקום שבו נמצאות דלתות רבות, שכל אחת מהדלתות האלה היא שער לאחד הגלגולים הקודמים שלנו. המדריך שלנו מכניס אותנו בעד הדלת אל תוך הגלגול הקודם שלנו ומשמש פרשן לאורך התהליך. באמצעות התהליך אנחנו מגלים מי היינו, ואז אנחנו עושים רטרו-הילינג. הזכרתי את המושג רטרו-הילינג והסברתי שיש 5 שיטות לשחזור של גלגולים ולתיקון שלהם. יש שיטה שעובדת על המישור הפיזי, שיטה שמטפלת ברמה האנרגטית, שיטה רגשית, שיטה שכלית או מנטלית ושיטה רוחנית. באמצעות הטכניקות האלה או שילוב שלהם אנחנו יכולים לשנות את הקרמה, לעשות בעצם תיקון לקרמה. עכשיו, במסגרת הקורס אנחנו מתנסים כל שיעור בשחזור גלגול. חלק מהמקרים השחזור נעשה לקבוצה כולה, כלומר כל אדם עובר שחזור בעצמו, ואחר כך דרך משוב מבינים מה כל אדם עבר, ובמקרים אחרים אנחנו עובדים בזוגות, כלומר מתחלקים למטפל ומטופל, ואנשים עוברים תהליך של שחזור באופן של 1 על 1. עכשיו, לאורך הקורס אנחנו לומדים טכניקות נוספות של שחזור שמתאימות למטופלים שונים. לדוגמה, הטכניקה הבסיסית עושה שימוש ביער. אנחנו הולכים ביער ומגיעים אל היכל הזיכרונות. יש אנשים שלא מרגישים נוח עם הדימוי של יער, ולאנשים האלה אנחנו משתמשים בטכניקה חלופית שנקראת ההיכל בעננים. בשיטה הזאת אנחנו מגיעים אל ההיכל דרך עלייה אל השמיים, כשההיכל ניצב בעצם בין העננים. יש לנו שיטה נוספת שנקראת שיטת הגשר. זאת שיטה שמאפשרת לנו לחבר את הגוף עם הרגש, עם הדימוי, ודרך זה להתחבר אל הגלגול הקודם. יש לנו שיטה נוספת שהיא שיטה שבה אנחנו משחזרים גלגולים קודמים דרך הגוף הפיזי. זאת שיטה נהדרת כי היא לא דורשת הרבה שימוש בדמיון מודרך.
יש אנשים שקשה להם לראות דברים בעיני רוחם, להשתמש בדמיון מודרך, והשיטה הזאת מאוד עוזרת להם, כי השחזור נעשה בעצם דרך עבודה על הגוף. אנחנו משתמשים בשילוב של רפלקסולוגיה הוליסטית עם טלטול של הגוף, ביחד עם עיסוי של בסיס הגולגולת, האזור שאנחנו קוראים לו גזע המוח. זה המקום שהזיכרונות מאוחסנים בו. ואחרי שאנחנו מעלים את הזיכרונות, אנחנו בעצם מאפשרים להם לצאת החוצה ולהיראות על ידי פתיחה של העין השלישית שנמצאת בין הגבות. זה כמו מסך טלוויזיה שאנחנו פותחים, ואז יכולים לראות מה היה שם, איזה זיכרונות היו שם. וככה אפשר להתחבר לגלגולים. ויש שיטה אחת נוספת מרתקת מאוד, שהיא שיטה שלומדים בסוף הקורס כי היא מתקדמת יותר. זאת שיטה שנקראת קריאת נשמה. זאת שיטה שמבוססת על תקשור, שבה אנחנו יכולים לראות מה היה אדם אחר בגלגול הקודם שלו. זאת אומרת, בניגוד לשיטות שבהן אנחנו רואים מה אנחנו היינו, בשיטה של קריאת נשמה אנחנו יכולים לראות מה היה אדם אחר. זאת שיטה שעושים אותה בעיניים פקוחות, מסתכלים על האדם שמולנו, ולומדים איך לחבר את העין השלישית שלי ושלו ביחד, ודרך זה להיכנס אל תוך הראש שלו, באופן סמלי כמובן, ולראות מה הוא היה בגלגול הקודם. בשיטה הזאת אנחנו יכולים לראות את האדם משתנה פיזית מול עינינו. זאת אומרת, אנחנו יכולים להתבונן בעיניים פקוחות, נגיד בחורה צעירה, בהירת אור, ופתאום לראות אותה משתנה מול עינינו לאדם זקן, כהה, חרוש קמטים, אולי אינדיאני שהייתה בגלגול קודם למשל. זאת אומרת, ממש אפשר לראות, וזאת שיטה שרובם ככולם מצליחים בה, כיוון שזאת טכניקה מאוד מאוד אפקטיבית, מאוד יעילה. וככה לאורך הקורס אנחנו בעצם מתנסים בשיטות שונות של שחזור גלגולים, ולומדים לראות גם את הגלגולים שלנו וגם גלגולים של אחרים. דרך השיטה הזאת אנחנו גם לומדים לטפל באנשים אחרים באמצעות שחזור גלגולים, ואנשים שמעוניינים להפוך את השיטה למקצוע מקבלים בסוף הקורס תעודה שמבוססת על סטאז' שהם עשו, על בדיקות עצמאיות, ואז הם יכולים ממש לעסוק בתחום הזה ולטפל באנשים אחרים. אני מקווה שלאורך הקורס אני הצלחתי להביא לכם ידע חדש, איכשהו להוסיף לכם, להבנה שלכם על גלגול נשמות. מהשיעור הראשון שדיברנו על הוכחות לקיום גלגולים, דרך השיעור השני שדיברנו על המשמעות של קרמה וגורל, אחר כך התייחסות לשחזור גלגולים עצמו, ועד השיעור שעבר שדיברנו בו על נושא של מסע הנשמות וקשרים חוזרים עם אנשים. אם הנושא הזה עניין אתכם, אתם כמובן מוזמנים להמשיך להתעניין, להמשיך לחקור, ואנחנו נשמח מאוד לראות אתכם גם בקורס שלנו הקרוב. הפרטים שלנו מופיעים על המסך בעוד רגע, ואני מאחל לעצמנו שניפגש עוד בגלגול הזה, ונדע לעשות את העבודה הרוחנית היעילה והאפקטיבית ביותר שאנחנו בחרנו לעצמנו כנשמות לעשות בחיים האלה. מאחל לכם דרך צליחה וכל טוב.